אתם יודעים, אני שמעתי סיפור על יהודי אחד, שהיום שמעתי את זה. היום שמעתי את הסיפור הזה, על יהודי אחד, שכל שבת, כל שבת, יהודי בן 44, אבא לשבעה, שמונה ילדים, כל שבת, אחרי הצ'ונט, שבת בבוקר, יש לו הקאות, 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 הקאות. מה הוא עושה כדי שלא יהיה לו הקאות? סתם, פתאום נהיה לו הקאות. הוא שותה יין, שותה יין, נהיה לו בחילות והקאות וכאבי ראש. אז הוא היה מנסה כדי להרגיע את עצמו, לשתות יין, וזה היה רק מחמיר את המצב. הוא היה עוד יותר, גם מסתבך, עוד יותר. קיצור, לא יצא מזה, הוא לא יודע מה קרה לו. לקחו אותו לשיטת טיפול שנקראת שיטת טיפול מוח אחד. בשיטת טיפול הזאת, התחילו לחזור איתו לעבר שלו. חזרו איתו לעבר שלו, אחורה, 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 עד שהגיעו איתו לימי הילדות. מה קרה לו בימי הילדות? הגיעו איתו למצב שאבא שלו, כשהוא היה ילד, היה לומד איתו כל שבת אחרי הצ'ונט, שהם היו גומרים לאכול את הצ'ונט אצל אבא שלו, היה לומד איתו את החומר השבועי בגמרה, ואבא שלו היה קורע אותו מכות, תוך כדי לימוד, קורע אותו, שובר אותו, והוא בתור ילד היה מקבל כאבי ראש וסחרחורות עד שהיה מקי. מהמכות, מהפחד, מהאבא שלו, מהסיוט הזה. עכשיו הוא השתחרר מאבא שלו, אבל הנפש שלו צברה את כל הרעלים ואת כל הכאבים מהילדות. אז היום כשהוא בן 44, אבא לשבעה ילדים, זה ככה על אוטומט עובד. שכל פעם אחרי הצ'ונט, סחרחורות, תקעות, בלגנים, מהילדות. טוב. אחרי שגילו לו את הנקודה הזאת, אז בשיטה הזאת הם לוחצים על איזשהו מקום בגוף, הם יודעים איפה ללחוץ במוח ואיפה, על איזה, להפעיל איזשהו נקודה של ללחוץ על איזשהו נקודה בגוף, לחצו לו שמה, אני לא מבין את השיטה, לא מכיר את השיטה הזאת, לחצו לו, וברוך השם זה עבר. עבר. והיום, ברוך השם, הוא כבר לא מקי, ואין לו סחרחורות, ואין לו כלום. אז אותו אחד שסיפר לי, בואנה, תקשיב, א', רואים מזה מה אנשים עוברים מגיל, תראה איך שזה נשאר הזיכרון, איך שזה מצטבר בנפש, כל המעברים שאדם עובר עד גיל, זקנה וסיבה. ב', הוא אמר לי, תראה את הכוח של השיטה הזאת, שעם הלחיצה שלחצו לו, אני לא יודע איפה בדיוק לחצו לו, במוח או בגב או ליד עמוד השדרה, לא יודע איפה לחצו. הנה עבר! איזה יופי! וואי, תראה איזה יופי! אמרתי לו, תשמע, באמת יפה מאוד. אבל לי יש שאלה אחרת. למה השם עשה לו את זה? אתה צודק שעם הלחיצה פה והלחיצה שם, עבר! יפה! בראבו! לי יש שאלה אחרת. כשהבורא עולם שתל אותו את הילד הזה לאבא הזה, שהאבא הזה יענה אותו, ויעשה לו את הסחרחורות, ואת ההקאות, וזה יישאר לו עד גיל 44, למה השם עשה לו את זה? האם השם עשה לו את זה כדי שבגיל 44 הוא יגיע לשיטת מוח אחד, והם ילחצו לו שם על יד עמוד השדרה, וזה יעבור. שזה השם עשה לו את זה. מגיל 4, מגיל 5, לא יודע מאיזה גיל הוא ישב ללמוד עם אבא שלו, וזה יצטבר לו עד 44, כדי שבאיזה יום ילחצו לו שם, ואז זה יעבור. זו הייתה הסיבה. שזה השם מענה בן אדם. אמרתי לו, בוא אני אספר לך למה. הבורא העולם... בכוונה שתל אותו אצל אבא כזה, כדי שיהיה לו סחרחורות, כדי שהוא ילמד, א', בוא תכיר את אפסיותך, כמה אתה מסכן, כמה אתה חסר אונים, ושתלמד שאתה בדיוק כמו אבא שלך, גם אתה טרוריסט, וזה שאתה לא טרוריסט, זה אני מציל אותך שאתה לא תהיה אבא טרוריסט לילדים שלך. ואם הוא היה עושה את העבודה הזאת, ולומד מהכאבים והסחרחורות שלו,
שכל זה תוצאה של טרוריסטיות, כי זה אנחנו. ומהקאות הוא היה לומד את אפסיותו, שאני מצד עצמי חסר אונים, חלשלוש, כלומניק. הוא היה א', זוכה שזה ייעלם לו, בדיוק כמו השיטה ההיא, אבל הוא גם היה זוכה להגיע להכרה, שמה שאני לא עושה את זה לילדיי, ומה שאני לא מתנהג כמו אבא שלי, זה רחמי השם, ואז הוא היה זוכה להמליך את השם. היום את מי הוא ממליך? את שיטת מוח אחד. ואת עצמו. השתחררתי, השתחררתי מזה, יופי. אז כל הכבוד שהלכת לשיטת מוח אחד, אתה גדול והם גם גדולים. ואיפה השם? לא הגענו אל השם. לכן הגאולה עדיין מחכה. לכן אנחנו עכשיו נמצאים, אומר רב אושר, במצב שהדור כל כך כאוב, כולם כאובים, שבורים ורצוצים. רב אושר אמר, כשהסתיימה השואה, אומר, הסתיימה השואה בגוף, עכשיו התחילה השואה בנפש. אנשים בשואה של נפש, כולם בלחץ, אנשים לחוצים, עצבנים, חלשים, כל דבר משגע אותנו, כל דבר מפחיד אותנו, אין רגיעות לאף אחד. מה זה? למה זה? למה אנחנו עכשיו בדור שכל בן אדם שני על כדורים? או כדורי שינה, או כדורים של רגיעות, או כדורים של כל אחד והכדורים ש... מה קרה? ובלי סוף אתה תראה אנשים אצל טיפולים, אצל מטפלים. אלה מטפלים בשיטה הזאת, אלה מטפלים בשיטה, כולם בטיפולים, כולם אצל אבחונים. מה קרה? למה כולם מאובחנים? למה? מה קרה לכולם? לפני דורות זה לא היה, לא היה אבחונים. התשובה היא, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את בניו למקום של חבר'ה, תבינו, שום דבר לא יעזור לכם. תהיו בהכנעה, בהכנעה. בעזרת השם, הנה, עכשיו זה יתחיל להתקדם. דרך הבעל שם טוב, עכשיו תתחיל בעזרת השם. להכניס לכולם את ההתקדמות הזאת.